המחנה שלנו זה מחנה למוזיקאים צעירים. הוא מקבל ילדים מגיל 7 עד גיל 17. לא חייבים להיות בעלי ניסיון גדול בנגינה. הילדים מגיעים בכל מיני רמות. בתוך המחנה הם מתחלקים לקבוצות. הם מתחלקים לקבוצות של גיל ולקבוצות של רמה. מה זה קייטנה למוזיקאים ועוד איפה זה? מיד אמרנו לא. בהתחלה כשאמרו ללכת לקייטנה אמרתי, מה עוד פעם מסגרת? זה הלכתי וזה ממש לא מסגרת. זה אחד הדברים הכי כיפים שעשיתי בחיים שלי באמת. היה לכולנו שפה משותפת אחת. היה לנו את המוזיקה. אנחנו מכוונים כל ילד להגיע לפוקוס שלו. להגיע לשקט הפנימי. להגיע לנקודה שבה הוא חש שלווה. זה היה ממש כיף, כי הכרתי הרבה ילדים חדשים כשלא הכרתי אף אחד. זה כאילו, זה חוויה. יש מלא מלא דעות ומלא אנשים ומלא כלים. בנינו עבורם שלושה חדרי חזרות עם ציוד מלא, מערכות טופים, גיטרות, מגבירים, כל מה שצריך בחדר חזרות. יש המון מה ללמוד בהרכב. איך אני משתלב בקבוצה? איך אני מבליט את עצמי? וכשניגנתי בהרכבים ועם חברים, ואפילו סתם ניגנתי שם בחוץ עם כמה ילדים, לא חשבתי רק איך אני אעשה את זה. חשבתי איך כולם יעשו את זה ביחד בלהקה, שזה ישמע הכי טוב שאפשר. זה באמת יכולות של מורים ומדריכים שם. לגרום למשהו כל כך מעניין ולגרום לאנשים כל כך לפרוח. בחיים לא חשבתי שאני אתפוס את עצמי מנגנת באמצע רכבת ושרה בציבור. הביטחון של המשתתפים במחנה עולה פלאים. אני מדבר על ביטחון חברתי, על היכולת לגשת את כל ילד שהם לא מכירים ולהגיד לו, היי, קוראים לי ככה, בוא נעשה ככה. אני חושבת שזה תרם המון לביטחון העצמי שלו. הוא חזר, הוא פשוט כל יום חזר בעננים. זה השבועיים של אופוריה בבית. מי שרגע מה אני צריך קייטנה, אז פתאום למה זה נגמר כל כך מהר? אנחנו עושים קונצרט סיום אחרי 10 ימים במחנה. זה קונצרט מרגש. קייטנה קטנה כזאת מקסימה עשתה שינוי פשוט עצום, שניסיתי לעשות אותו בהרבה מאוד דרכים אחרות לפני, ולא, וזה מה שעשה את זה. אני מדברת איתך ואני מאוד מתרגשת, כיוון שזה, לנו זה היה מתנה, כיוון שקיבלתי את הבת שלי בקטע הזה במתנה.